טוייטו דף וו, אומרת המשנה ואילו אסורות מלאכול בתרומה. האומרת, טמאה אני לך. אשת כהן שאומרת לו שהיא נטמאה. ושבאו עדים שהיא טמאה. והאומרת, איני שותה. היינו אישה שבעלה קינא לה והיא נסתרה על פי עדים, והיא לא מוכנה ללכת לשתות. ושבעלה אינו רוצה להשקותה. המקרה האחרון זה, ושבעלה באה עליה בדרך. הגמרא לקמאן דורשת בדף ח"ח, וניקרא האיש מעוון, בזמן שהאיש מנוקה. שהוא לא בא עליה אחרי שנאסרה עליו. אבל אין האיש מנוקה מעוון, אין המים בודקים את אשתו. אומר רום, אמר ששת, רב אמרום, הא מילתא אמר לן רב שישס, רב שישס אמר לנו חידוש. והוא הוכיח לנו את זה, והנהר לן עינין ממתניתים. מה הוא חידש? סוטה. שיש לה עדים במדינת הים, שהם יודעים שהיא זינתה, והם לא פה להעיד. אנחנו אפילו לא יודעים שיש אותם. במקרה כזה, אין המים בודקים אותם. המים לא יעבדו, הבדיקה לא תעבוד. איפה אתה יודע מה היא תמה? דאמר קרא ונסתרה והיא נטמעה ועד אין בה. הוא לא דורש את זה כמו שאנחנו דרשנו למעלה. שהפסוק אומר, ונסתרה והיא נטמעה ואין בה אפילו עד אחד. אלא הוא דורש, ועד אין בה, אין בה שני עדים. דליה כדיאדבה דפוק אהה שיש שתי עדים כדי כדיאדבה ככה חידש רב שישס ומאיפה הוא הוכיח את זה? ואנהרנן עינין ממתניתים הוא הוכיח את זה מהמשנה דקטני ושבאו לה העדים שהיא טמאה מתי באו העדים? דתו העדים אימת הנה ממקמד את במקרה כזה זונאי זה פשיטה, אין לך איזה שום חידוש אלא שבאו העדים לבטר דשתי. היא אמרת בשלי מעין המים בודקים אותה, שפיר. אני אומר, למה בבדיקה יצאה נקייה? כי הבדיקה בכלל לא בדקה אותה. אבל אלא היא אמרת מה הם בודקים אותה, למרות שיש עדים. ועכשיו באים העדים אחרי הבדיקה. הבדיקה אמרה שהיא נקייה, העדים עכשיו מעידים שהיא טמאה תיגע למילתא למפרד, לסעד ושקר הן הרי הבדיקה הוכיחה שהיא טהורה. אמר לרבי יוסף, לעולם המלאכה, מה הם אלך המים בודקים אותה? ולמה היא יצאה בלי נזק? והיה אמור זכות לה. אולי הייתה לה איזה זכות, עשתה איזה מצווה מיוחדת, שבגלל זה המים לא הרגו אותה. ומה ומייקו מפליגי. למה רב שישס לא הסכים עם זה? במתנבנה דרבי. דתנן, אנחנו נראה במשנה לקמה. רבי אומר זכות תולה במים אמרי. ומה עושה הזכות הזאת? ואינה יולדת, אבל... גם אינה משבחת, אלא מתנוונה והולכת לאט לאט לסוף שהיא מתה באותה מיטה, של צבתה ביטנה. אז רב שי שסבר בן לרבי, בן לרבי, לא נו, מתנוונה. אז אם כן היינו רואים מה קורה לה, ואין דבר כזה שהמים משאירים אותה נקייה גמורה. ורבי יוסף סבר, ורב לרבי הויה מתנוונה, אבל לרבנן לא הויה מתנוונה, אלא הזכות שמשאירה אותה ככה. מוסי ורב שמעי ברש"י, כתוב שם, רב שמעון אומר, אין זכות עולה במים המרים. למה? רב שמעון אומר, ואם אתה אומר זכות עולה במים המרים, מדחה אתה את המים בפני כל הנשים השוטות. הרי אחת הסיבות שאנחנו רוצים שאישה תשתה, כדי שהיא תודה שהיא טמאה. אבל אם אתה אומר שהמים לא בודקים, אז הם לא ידעו. ונביא את השם לידי מחיקה. וגם אתה מוציא שם רע על ששתו, והם יצאו נקיות, והם אומרים, טמאות היו אלא שתלה להם זכות. עד כאן דברי רב שמעון. שואל רב שמעון ברש"י, ואם מי זה? אז יש לעדים במדינת הים, למה אתה מוציא שם רע על ששתו? והם אומרים, אתה יודע מה הטמעות היו? אלא שיש להם עדים במדינת הים. עונה הגמרא, אתה צודק, לרב שמעון כה אמרת? לרב שמעון בוודאי. מי די זכות לא תעל לי העדים, נמי לא תעלו? בסיום הסוגיה אנחנו נראה שגם לרב שמעון, למרות שזכות לא תעלה, העדים כן יתלו. מוסיב רובן, ואלו שמנחותיהם נשרפות. האישה עשותה צריכה להביא מנחת שעורים, והכהן לוקח מזה קומץ, ומקטיר את הקומץ, והשאר נאכל לכהנים. עכשיו, אלו שמנחותיהם נשרפות, הכוונה שהמלכה לא כשרה, אי אפשר להעלות אותה על המזבח. אבל הקדושה שבה נשארה, ואי אפשר לבדות את זה, זה נתקדש בקדושת הגוף. ולכן שורפים את זה למטה, על בית הדשן. כל מנחה שמביאים, בהתחלה זה קדוש קדושת ממון, עוד אפשר לבדות את זה, אבל ברגע שזה מתקדש בכלי, בכלי שרת, אז כבר נהיה קדוש קדושת הגוף. ואלו שמנחותיהם נשרפות, האומרת תמהה אני, ושבאו להעדים שהיא תמהה. אז אין מה להקריב את המנחה. דעתו עדים אימת, מתי הם באו? אילה למי מקמדתי קדוש, לפני שזה נתקדש בכלי. מה בעיה? תהיפו כלי חולי, תפדה את זה. למה לשרוף? אלא שהעדים באו לבתר לקדוש. אז בואו נשים לב. היא אמרת בשלמי מים בודקים אותה, למרות שיש לי דין באיזשהו מקום בעולם. אז בעצם היו צריכים להקדיש את המנחה. על מבט מקדש ומקרבי. וכי קדוש מאי קורת, שפיר קדוש. ולכן אנחנו רואים, שומע הכי מנחתה well, נשרפת. אלא לפי רב שישע, שאתה אמרת, אלא היא אמרת. אין המים אמר, בודקים אותה. אז מתברר שבכלל היא לא ברת, קורבן סוטה. אז תגלימינתא למפריע, די קדוש מאי קרא, בטעות קדוש. ותיפוק לחולי. אמר רבי יהודה מזכרת, אנחנו נעמיד כגון שזינתה באזהרה אחרי, בלי קשר. באמת, כשהקדישו את זה, זה נתפס, רק אחרי זה היא זינתה. דחי קדוש מי מעיקר ושפיר קדוש. מה תקיף רב משרשי, איך יכול להיות, ולא פרחי כהונה מלווים אותה. עונה או גמרא שזינתה מפרחי כהונה עצמם. רב אשי אמר, כגון שנצרכה על ואז היא הלכה וזינתה. דעתו פרחי כהונה בכיפה תעלילה. הרב פופה אמר לעולם כדברים על מי קורא שהתברר מראש שהיה העדים שהיא זינתה אז שאלת ותגמרת שהתברר שהקדישו אותה מלכה בטעות, את לחולי. התשובה אתה צודק בעיקרון מדאוריית זה יצא לחולי. זה הקדש בטעות אבל פה אומרים מדרבנן לשרוף את זה גזירה, שמה יאמרו, מוציאים מכלי שרת לאכול כך מתרץ רב פופר על זה עכשיו בא רב מרי ומקשה להוכיח מהברייתא שלא אומרים גזרה שמא יאמרו מוציאים מכלי שרת לחול. כתוב בהברייתא ככה נטמת מנחתה עד שלא קדשה בכלי. הרי ככל המנחות ותיפדה. אבל מי שקדשה בכלי אז כבר נתפס קדושת הגוף. הרי היא ככל המנחות ותסרב. בשלב ב', אחרי שקומצים את הקומץ, מקדשים אותו בכלי. וזה מה שכתוב פה, קדש הקומץ. ולא הספיק להקריבו עד שמתו הבעל, או עד שמת האי. הרי ככל המנחות ותשרף. קרב הקומץ ולא הספיק לאכול שיריים עד שמתו עד שמת האי, הרי ככל המנחות ותאכיל. שעל הספק באה מתחילה. כיפרה ספיקה, היא ביררה לנו את הספק, כן? כיפרה, לא לשון לא כפרה, היא בררה שלא צריכה כפרה. והלכה לה. רש"י אמר שבמנחה יש ארבע עבודות כנגד ארבע עבודות של דם זבחים. קמיצה מתוך כלי שרת זה כנגד השחיטה, שהסכין של כלי שרת מקדש את הדם. אחר כך, מתן כלי להקדיש את הקומץ בכלי שרת, זה כנגד קבלת הדם. הולכה כנגד הולכה, והקטרת הקומץ כנגד זריקת הדם. טוב, ממשיכה עברייתא ואומרת, באו עדים שהיא טמאה, מנחתה נשרפת. ואיך רב פה פפירש כאן? מה זה נשרפת? נשרפת מדי רבונון. בואו נעבור למקרה הבא. נמצאו עדי הזוממין שבכלל לא נסתרה. הממין חתך חולין. למה אתה אומר חולין? למה אתה לא אומר? שלא יאמרו, מוציאים מקנה שרת לחול, תגזור מדי רבונון לשרוף. רואים שזה לא גזרה, שלא גוזרים לשרוף מדי רבונון. עונה גמרא זה לא קושייה. עדים זוממים, כה אמרת עדים זוממים, כה לאיסלו. תניה כבוסי לרב שישס, שמה, שרב שישס חידש שעדים זוממים, <אז> סליחה, שאישה שיש לה עדים במדינת הים, המים לא בודקים אותה, אבל לא מטעמי, מה, לא, לא מהפסוק שהוא הביא, אלא מפסוק אחר. כתוב בפסוק, ואם לא נטמעה אישה וטהורה היא ונקטה ונזרע זרה. מה זה הוא טהורה היא? המילים האלה מיותרות. אז, אז מה אנחנו מסבירים? טהורה ולא שיש לה עדים במדינת הים. הוא טהורה, אהבה המיותרת, ולא שתלתה לה זכות. היא ולא שייסעו וייתנו בה מוזרות בלבנה. מוזרות בלבנה, הכוונה, אלה שמדברות על החדשות, שמרכלות בעיר. אם הם כבר מראש ידעו שהיא זינתה, מה הם לא בודקים אותה? כבר יודעים שהיא זינתה. שואלת הגמרא, ורב שמעון, נהי דוו, לא דריש, והוא סובר שזכות לא יכולה לתלות. אבל, והואי כי יש לה עדים ממדינת הים, שלזה לכאורה הוא מודה. אז רב שמעון אמר למעל הטעם, כשאתה מוציא שם רע לטהורות, אז גם פה אתה תוציא שם רע לטהורות. אומרת הגמרא לא שכיחה. אף אחד לא מעלה בדעתו להגיד שהבדיקה יצאה נקייה בגלל שיש לה עדים במדינת הים, שיודעים שהיא נטמיה. זה דבר לא מצוי ולא תולים בזה. עד כאן דבו.